ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן מהאולפנים שלנו בערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית. לא הרחק מאיתנו, נעלה מתנהלת למחאה כ-3,000 מפגינים שהגיעו למחות. ורגע לפני שאני אציג כאן את האורחים שלי, מילה אחת ככה בעניין ההזוי הזה. תתביישו לכם, תתביישו לכם, תתביישו לכם. תתפלו, לא אתם בתאגיד. תתביישו לכם נבחרי הציבור שלנו. אתם שנתתם יד למפלצת הכספית הזאת, למפלצת שאוכלת את הכיס של הציבור ואת הלב של עם ישראל. תתביישו לכם אתם אלה ששותקים, אתם הדגים שלא פועלים למען עם ישראל. פוגעים בתורת ישראל, בארץ ישראל, במסורת ישראל. במה לא פוגעים? מהכסף שלנו ושלכם. ואתם, מה אתם עושים? שום דבר. שלום עם האמירויות פחות חשוב מהסיפור הזה של המפלצת התאגידית הזאת שפוגעת בקודשי ישראל. אני לא מדבר על אותם עיתונאים, כתבים או מי שנמצא שם, שהסבים והסבתות שלהם מסרו את נפשם על תורת ישראל. נשרפו חיים, יש כאלה פחות, יש כאלה יותר, כל אחד עם הסיפור האישי שלו. אבל הסבים והסבתות שלנו, אנחנו כולנו משפחה אחת, עם ישראל קטן, לא של אדם ספציפי. מסרו את נפשם, מסרו את נפשם. אתם יודעים מה עושה לעם ישראל שפוגעים בתורה, במזוזה בדברים האלה, כולכם יודעים. ומהכסף שלנו, המפלצת הזאת ממשיכה לשתות לנו את הלב ולאכול אותנו מבפנים. זו המפלצת שאיתה צריך לעשות את הסוף. דבר ראשון, אותה לחסל. ואתם שם נבחרי הציבור יושבים בבית ולא עושים שום דבר. 120 מתחת לאפס, בגלל זה קר בכנסת. זה הסיפור, חברים, לא הסיפור של התאגיד, כי הבן אדם שנותנים לו כסף, מה אכפת לו, מקבל על חשבון כולם, חוגג, ממשיך לצחוק עלינו. מה זה 800 מיליון בזמן קורונה? מה זה 800 מיליון בכלל? מה זה? שילכו, יהיו כל מיני נזקקים ברחובות, ניצולי שואה, כאלה שמסרו נפשם, המשפחות שלהם, האחים שלהם, אתם יודעים על מה? מהשואה, כל הדברים האלה, אפשר לתת כאן אין ספור דוגמאות, אבל אתם נבחרי הציבור, בדיחה, אתם פשוט בדיחה, בושה וחרפה. לא ראיתי אחד מכם שרץ לשם למחאה הזאת, לחבק את 3,000 המפגינים, לומר להם תודה על מה שהם עושים למען ארץ ישראל. הנה, אתם רואים את התמונות על המסך. לא הייתם שם, לא הייתם לפני ואתם לא נמצאים אחרי. אתם אלה שמאשרים את הסכומים המטורפים האלה. לא ראיתי אף אחד מכם שפנה ודרש להוריד משם איזה 500 מיליון שקל, ככה, על הדרך. על הדרך, תתביישו לכם, זו בושה וחרפה מה שקורה בארץ ישראל. צר לי שאני צריך ככה לפתוח את התוכנית. אבל לא, לא השלום עם האמירויות, אדוני ראש הממשלה, זה חשוב, הכל חשוב. אבל תתחיל במה שקורה בבית, שלום כאן. שלום כאן, כי עוד מעט אומרים לך להתראות לספר התורה, להתראות למסורת ישראל, את הכותל אתם גם ככה כבר מחרבים, אז למה לא בוא נחרב את הכל ועוד מהכסף שלנו? רק בישראל שלנו זה יכול לקרות, ורק עם ממשלת ימין או ממשלה פריטטית, אף פריטט לא הלך ומחה דרך על הסיפור ההזוי והמטורף הזה. איפה אתם שתסגרו כבר את הסיפור הזה? היהודים לא באים, היהודים נמצאים כאן כבר שנים רבות, מאז ומעולם ולעולם, לא יעזור לאף אחד כלום. היהודים באים, מישהו צריך לשלם את המחיר הזה, ויפה שעה אחת קודם, הגיע הזמן שתתעוררו, כי אתם פשוט בושה וחרפה לעם ישראל, כל נבחרי הציבור, אין לי מושג למה בחרנו בכם, אם את זה אתם לא יודעים לטפל בדברים האלה, בדברים שאבותינו, אלה שהביאו אותנו לכאן, מסרו נפשם, ואתם כאן נותנים לזה להשתולל בלי סוף, אתם פשוט בושה וחרפה. אתם נציגי הציבור צריכים לדעת, בסופו של דבר יש בחירות, יש הרבה בחירות בישראל, הציבור זוכר, הציבור זוכר, ובדברים כאלה, הציבור גם לא מוותר, הציבור לא יוותר. לא תטפלו, תטופלו. כך זה עובד, חברים. וסליחה שאני פותח כך, אילן ציון, ערב טוב לך. ערב טוב, ערב טוב. שהצטרפת אלינו היום באולפן, לא בשטח. כן. שמע, זה מטורף מה שקורה. אני מסכים איתך, ואני חושב, אני קודם כל מצטרף לכל מה שאתה אמרת, לגבי התוכנית הספציפית הזו גם, בעיניי, שעברה כבר מזמן את כל הגבול, אני מאוד שמח לראות את ה-3,000 אנשים שמגיעים להפגנה. תשמע, זה דבר חדש, תדע לך, אנחנו רואים עכשיו יום הפגנה פה והפגנה שם, סוף סוף מצד הימני, אנשים יוצאים מהבתים. לדעתי זה כבר התחלה של מגמה. העם כבר עכשיו מתחיל לצאת החוצה, הימין מתחיל לצאת החוצה, ואנחנו רוצים שהמגמה הזאת תגבר עוד ועוד. כי ככל שאנחנו מאבדים, אני מאוד שמח על זה, את הכבוד למערכת המשפטית, וזה חייב, התהליך הזה חייב להמשיך,
אנחנו מאבדים את הכבוד לאליטה, אנחנו מתחילים לצאת החוצה, חשוב שכולם ייצאו החוצה, ורק ככה בעצם יקרה השינוי שאנחנו חכים לו. כן, אביחי חג'בי, ערב טוב, עורדין אביחי חג'בי. אני חייב להגיד לך, ששמעו את הפתיח שלי, ואני רואה המון תגובות בעניין הזה. חבר הכנסת קרי שם, סמוטריץ' שם, אני מדבר על לפני. אני לא מדבר לבוא איפה שיש את האנשים ואת המצביעים לקראת בחירות וכולם באים לעשות וי. אני מדבר על הדבר הזה שיש לנו נבחרי ציבור שהם חתיכת פחדנים. אני לא מבין, אני לא מבין את המפלצת הזאת, איך ראש הממשלה מוכן שמפלצת כזאת, בזמן שכולנו מחפשים שקל בשביל איזה מסעדה, לא בשבילנו, בשביל המסעדן, בשביל איזה בעל עסק, ו-800 מיליון, זה גם הרבה יותר מ-800 מיליון. אנחנו יודעים את כל מה שזה הביא, זה לא רק הנושא הזה של התוכנית ההזויה הזאת, הסדרה ההזויה הזאת, הפגיעה הזאת במסורת ישראל, תורת ישראל, זה הרבה לפני. זה הרי הולך אחד אחרי השני, כל האירוביזיון הזה, על התביעדה הזאת שעשו שם במכוון, כדי להראות שמציון תצא תורה. התורה שלהם, ההזויה הזאת, כדי להרוס כאן את התורה שלנו. תראה, התאגיד הזה הוא רחוק מלהיקרא תאגיד ציבורי. הוא תאגיד פוליטי, הוא תאגיד שאיבד את הלגיטימציה הציבורית ממזמן, את הלגיטימציה היהודית מזמן, וחברי הכנסת ושר התקשורת צריכים לפעול על מנת לסגור את התאגיד הזה, או לעשות שינויים משמעותיים בתאגיד הזה, להחליף את מה שנקרא את קובעי הדעה שם, להחליף את האנשים שמקבלים את ההחלטות שם, כי מה לעשות, תאגיד ציבורי צריך שיקבל את מה שנקרא את מרחב הדעות הציבורי, והתוכנית הזו היהודים באים בהחלט לא מקבל את מרחב הדעות הציבורי. עכשיו, החוכמה עכשיו להיות חבר הכנסת קראי וחבר הכנסת סמוטריץ' שנמצאים שם, החוכמה היא בכנסת, איך לפעול ולקצץ את הכנפיים של התאגיד הציבורי הזה, ואת התקציב המטורף שהתאגיד הזה מקבל, ובתקציב הזה הוא לא משרת את הציבור לחלוטין, הוא משרת דעות ספציפיות, רדיקליות, קיצוניות, במובחן מתאגיד ציבורי, ואני חושב שהדבר הזה צריך להיות, להיעשות, ויפה שעה אחת קודם בנושא הזה. כן, צריך לומר, זה לא רק התוכנית הזאת, הרי זה דברים מתחברים. בכלל, זה כל היחידה המערבבת הזאת, המעורבת, המערבבת, הם מנסים לערבב אותנו כאן, להראות לנו איך זה צריך להיות. כל פעם שיש איזה נושא דוחפים, ומהכסף שלנו. אתה יודע, זה לא גוף פרטי, תרצה תצפה, לא תרצה, לא תצפה, מהכסף שלנו. אני לא צופה בכלל, אני לא רואה. לא ראיתי אף פעם, לא ערוץ אחד, לא ראיתי כאן, אתה יודע, פעם ב-200 שנה היה משחק של מכבי, הייתי רואה איזה משהו, לא רואה, באמת, אני צריך לשים את הדברים על השולחן, והרבה לא רואים, אבל זה גם לא משנה אם רואים כולם, מהכסף שלנו, ומחליטים עבורנו, אילן, מחליטים עבורך, אתה הרי מממן את הסדרה הזאת, אתה מימנת את האירוויזיון, אתה מממן הרבה דברים, לא ששאלו אותך, יש לך רכב, יש לך רכב, יש לי רכב, לוקחים איתנו בלי לשאול, ברישוי. חלק מאגרת הרישוי, חלק מאגרת הרישוי. עובר ישר אליהם, לדבר הזה. אז בזמנו, קיווינו מאוד שסגרו את רשות השידור. זוכרים את המשכורות המטורפות ואת הפנסיות המטורפות שהיו ברשות השידור? ואז היה לדעתי, זה היה לגלעד ארדן. בדיעבד עדיף היה להשאיר את רשות השידור. ממש ככה, היה עדיף להשאיר אותם. מקבלים תאגיד שכזה. אז הם גם קיבלו הרבה כסף, גם נסגרו, גם נפתחו מחדש, ונהיו עכשיו יותר גרועים. למעשה, הם עושים תחרות עם ערוצים 12 ו-13. מי יהיה יותר שמאל פוסט-ציוני? זה האמת, בוא, אנחנו חושב שהצופים שלנו רואים את זה לבד. שלושת הערוצים, 11, 12 ו-13, תסתכלו כל מוצא שבת, תראו סיקור נונסטופ של הפגנות בבלפור, כשהם מתחרים ביניהם, מי קורא יותר למפגינים? נו, מה אנחנו צריכים יותר מזה? ברור שהם כפילים כבר 12-13. עכשיו, זה עוד ערוץ ציבורי, שאמור לשקף את הציבור. אני שואל, האם 12 ו-13 משקפים את הציבור? ממש לא. הערוץ הזה, אגב, משקף את רוב הציבור, אוקיי? רוב העם... אני חייב להגיד לך שהמון המון תגובות שמדברים פה על הפתיח, אנשים ש... שחרר להם משהו, מחכים לשמוע את הדברים האלה, כי כולם זוהמים. נכון. כשאתה רואה 3,000 מי שבאים להפגנה ספונטנית כזאת, מהירה, הרי לא, אתה יודע, לא פומפמה בשום מקום, לא עשו מזה יותר מדי רעש, אתה מבין את העוצמה ואת סדרי הגודל. אגב, כך נראית הפגנה, ולא זה, אבל אני לא עושה עכשיו את ההשוואות האלה בכלל. אבל אני חושב שהגיע הזמן, הגיע הזמן, אגרת הרישוי משולמת דרך משרד התחבורה. אגרת הרישוי דרך משרד, זה החוק, ככה קבעו את זה, משם לוקחים את התשלום הזה לתאגיד, ואני קורא לכם אזרחי ישראל, אני יודע, זה לא נשמע טוב. אני בחידוש רישיון הרכב שלי, הולך להודיע שאני לא משלם עד שלא מורידים את התוכנית הזאת. ואני קורא לאלפים לעשות את זה, ולשלוח מחר למירי רגב, למשרד, לכולם שם, לממשלה, מי שאתם רוצים, לשלוח הודעות שאתם מפסיקים לשלם את האגרה,
עד שמורידים את התוכנית. אני יודע שזה לא פשוט, אני יודע שזה איומים, דברים כאלה, אבל בואו נלך יחד, תאמינו לי, יעיפו את התוכנית הזאת קיבינימט, ושם יבינו שלא מתעסקים עם הדברים האלה, לא מתעסקים עם העם היהודי, עם תורת ישראל, עם מסורת ישראל, עם הדברים האלה. סבים וסבתות מתהפכים בקברם, באמת אין לי מילים לומר את מה שקורה כאן, אנשים מסרו נפשם וזה מה שעושים בארץ ישראל, החלום שלנו להגיע אל ארץ ישראל של כולם, וזה מה שעושים כאן מכספי עצוב ישראל, לא יאמן, זה באמת בלתי נתפס הדבר הזה, באמת קשה לי לעבור אפילו לנושא הבא בדברים האלה. רחל כותבת כאן, זאת הפגנת גאווה לישראל ויהדותה, באמת הרבה מדברים על הטירוף הזה, יוכבת טוויטר ממש כותבת כך, ממש מטורף מה שקורה כאן. טוב, המון המון תגובות, ואגב, יש לנו גם אחד המגיבים שמגיע, אני חייב לומר, מאבו דאבי, וכותב שלום, כן, כאן לנו, מהצופים. מדהים. אז כן, אני אומר שוב, השלום עם האמירויות הוא חשוב מאוד, אני גם לא קושר את זה לריבונות בניגוד לאחרים. ריבונות צריך לעשות על מלא, היא קיימת מראש, רק צריך להודיע, לא צריך להיכנס לכל הסיסמאות והדברים האלה, בלי קשר, השלום הזה חשוב. חשוב מאוד. ההסכם הזה חשוב, ומדינות הבאות שיבואו זה חשוב, ובזה אין שני לראש הממשלה בנימין נתניהו, אני רק מנסה לדמיין, אני לא אכנס לשמות, אני לא רוצה להעליב, אבל אני רק אנסה לדמיין אחרים, שיהיו במקום ראש הממשלה ברעיון הזה היום, באיחוד האמירויות. אני רק מנסה לדמיין אחרים איך זה ייראה. איך זה ייראה. יושב לך אדם, ללא התרגשות, ללא כלום, יושב, מייצג אותנו, באמת, במילה אחת תותח. אין לי מילים, אני אומר, אין לי מילים להביע על הדבר. של השלום הזה, מבחינה כלכלית, הרי זה ברור שיהיה פה, הם פירות כלכליים מאוד משמעותיים, נראה בעוד כמה שנים, אם זה במחיר הנפט, אם אנחנו נראה את הייצוא למדינות, וזה פתח פתח. להביא את כל השכנות של איחוד האמירויות, ואנחנו כבר שומעים בחדשות לגבי בחרן, ואנחנו שומעים בחדשות לגבי קטר וכדומה, הפירות של השלום הזה שהוא כל כך משמעותי, והכי הכי משמעותי הוא שיש לנו דריסת רגל במקום שקרוב לאיראן. זה הפרי הכי משמעותי שיכולנו לקבל מהשלום הזה, יותר מהפירות הכלכליים. יש לנו מקום דריסת רגל קרוב לאיראן. טוב, רגע לפני שנצא להפסקה, אתם שם כ-3,000 המפגינים, צריך לומר תודה בפניכם על כך שאתם עוזבים את הכל והולכים ללחם על מסורת ישראל, ארץ ישראל, על הדברים האלה שאחרים מעדיפים להישאר בבית. אז באמת תודה לכם, אתם מדברים בשם רוב העם, בהחלט, אין בכלל שאלה בעניין הזה, רק עצה קטנה לי אליכם, לכו להפגין ליד מעון ראש הממשלה בעניין הזה, לכו להפגין ליד בתי שרים, חברי כנסת, כולם, כולם בעניין הזה, ונגד כולם צריך להפגין, כי הם הפתרון, הם הפתרון למפלצת הזאת שגוזלת מעם ישראל ופוגעת בלב שלו, פוגעת בנו, יורה חצים מהכסף שלו, את החץ שלנו יורים בנו, בלתי נתפס. הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן האולפנים שלנו בערוץ 20 בירושלים, אתם יודעים בדרך כלל התוכנית הזאת מטיילת לה ברחבי ישראל היפה והמיוחדת שלנו, היום תוכנית מוקדמת של ריקלין שהייתה מהתאגיד שם, דיברנו על הנושא הזה, על הנושא החשוב הזה, ותמשיכו שם חברים להפגין, למחות, אנחנו לא נוותר בעניין הזה, לא נוותר, ולא עד הורדת התוכנית היהודים באים, אלא עד הורדת התאגיד, וסגירה בכלל של תחנות שידור שמתקיימות מהכסף הפרטי שלכם. בלתי נתפס, לא הגיוני. אני לא מכיר מישהו בעולם שמשלם את המשכורת שלי חוץ מהערוץ שהוא פרטי. למה אתה צריך לשלם לי משכורת או לעיתונאים משכורת? לא לי, שלא יחשבו שאני מקבל ממך, כן? אבל למה? למה? מה, באיזה שנה אנחנו חיים? איזה דינוזאור, זה ברור. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? פשוט ביזיון. ועוד הם צוחקים עלינו, עוד הם צוחקים עלינו. בדיוק. לא יאמן הדבר הזה, והגיע הזמן לסגור את הבסטה, ואתם שם חברי הכנסת אמרתי, תפסיקו לפחד. תפסיקו לפחד מה יכתבו עליכם ומה יגידו לכם. הרי יותר חשובה לכם המכונית והנהג, לא? לא תיתנו לציבור, לא ייתנו לכם. צריך לזכור את זה. סליחה שאני אומר את זה בכזאת... טוב, בואו נעשה, נקפוץ, זה הכל לאותם נושאים בסופו של דבר. כותבים לי כאן היועמ"ש, מנדלבליט, ניגוד עניינים, כל הדברים האלה. אתה יודע, אפילו לא צריך לבחור נושא, יש כל כך הרבה. כן. מי מתחיל? אוקיי, אני הייתי אולי רוצה ככה, אתה יודע, תוך כדי, עוד היום בערב שמעתי את החדשות,
וראיתי שיש ממש איזשהם מסע ומתן מאוד אינטנסיבי לגבי הבחירות, לא בחירות, האם כן יריחו את האפשרות להעביר תקציב וכו'. עכשיו, אני רוצה פה לתת לצופים איזשהו הסבר קטן מאיפה בעצם נובעת הבעיה. כי כמו שבעצם הוויכוח כרגע שמתנהל, מתנהל בעצם על דבר אחד, והוא ההתערבות של ראש הממשלה במערכת המשפט. עכשיו, צריך לשים לב, כשהוקמה ממשלת האחדות, הסיכום היה שבנושאים האלה המשפטיים תהיה הסכמה לגבי כל נושא. עכשיו צריך למנות יועץ משפטי, ככל הנראה עוד מעט, וגם פרקליט מדינה. אלה שני התפקידים הכי חשובים במערכת התביעה, אנחנו יודעים כבר את העוצמה של התפקידים האלה. והנה מה קורה עכשיו. עכשיו מערכת המשפט מנסה לעשות תרגיל, מנסה להוציא את נתניהו החוצה, כדי שהוא לא ישפיע לתפקידים האלה. למעשה בעצם מנסה לקחת לעצמה את האפשרות לבחור. מה אומרת כחול לבן? ובוא אגב, חשוב שנגיד לצופים פעם אחת ולתמיד. כחול לבן זה סוג של מפלגת בגץ. גם יש עתיד זה מפלגת בגץ. כל המפלגות האלה, מפלגות הבגץ האלה, כל המטרה שלהם זה אפשר לבגץ לשלוט מערכת המשפט, לבחור את היועץ המשפטי לממשלה ואת פרקליט המדינה. והנה ניסנקורן, כך אנחנו שומעים, מתנגד. הוא לא רוצה שראש הממשלה יתערב, הוא רוצה שזה יהיה כביכול בידי ועדה ניטרלית. עכשיו, מה זה ועדה ניטרלית? זה ועדה של שופטים. זאת אומרת, אין פה שום דבר ניטרלי. זה שראש הממשלה מתעקש בנקודה הזו, אני מחזק... ניטרלי מכיוון לנטרל את ראש הממשלה. לנטרל אותו. ואני אומר, אני מחזק את ידיו של ראש הממשלה, על זה הולכים לבחירות. אם חס וחלילה ייווצר מצב שמשתלטו על מערכת המשפט, ולא יאפשרו וימנו את התפקידים העיקריים, ראש הממשלה, אתה צריך ללכת לבחירות, ואל תקנו את כל הסיפורים שאתה שומעים ברדיו ובטלוויזיה, אוי ואבוי אם יהיו בחירות בתקופת קורונה. אלה סיפורים של מפלגות בגץ ממציאות. על הדבר הזה הולכים לבחירות. כן, להם לא מפריע מופעים עם זמרים, לא מפריע להם למלא 50,000 פארק, נכון, הם לוחצים על זה, נכון. אבל בחירות מפריע. לא, נכון. לא מפריע. בנושא הזה לא מפריע להם הניגוד עניינים, לשיטתם מפריע להם, סליחה, ניגוד עניינים בנושא של ראש הממשלה, אם בכלל קיים ניגוד עניינים כזה, אבל לא מפריע להם מה שלפחות על פי פרסומים היה בדיון בבגץ האחרון, שבו נציגת המשטרה באה ואומרת, היועץ המשפטי לממשלה, הורה לנו שלא למצות את הדין עם המפגינים. זה לא מפריע להם. זה בפה מלא עומדת נציגת המשטרה ואומרת בפני בית המשפט העליון, אנחנו במילים אחרות, יש לנו דין עבור מפגינים X שהם חרדים, יש לנו דין עבור מפגינים Y שהם המפגינים מול בית ראש הממשלה הם בבלפור, והם לא מפריע להם הדבר הזה. כאילו, פיו של היועץ המשפטי לממשלה ענה בו, שהוא במילים אחרות אומר, אני מבדיל בין אחד לשני באכיפת החוק לפיו. שתבין, זה הוכחה שהם לא משתמעת לשני פנים, שאנחנו אומרים את זה לאורך כל הדרך, שמיצוי האכיפה החוקית, כשמדובר בחרדים הוא שונה, וכשמדובר במפגיני שמאל הוא שונה, ובאים בפני בית המשפט, תבין, לא עושים את זה במחשקים, באים בפני בית המשפט ומודיעים את זה. זה לא מפריע להם. לא מפריע להם האכיפה הזו, האי שוויון המשמעותי, אבל מפריע להם, הם לשיטתם אומרים, יש איזשהו ניגוד עניינים שראש הממשלה יתערב, לא יקבע. יתערב מי זה שימונה להיות פרקליט המדינה, או מי זה שימונה להיות היועץ המשפטי לממשלה. תבין את הצביעות, תבין את הזלזול באינטליגנציה של העם. זה זלזול באינטליגנציה של האזרחים, שבו אומרים להם מצד אחד, ראש הממשלה לא יכול להתערב, אבל אנחנו, אנשי אכיפת החוק, שאמונים על החוק, שאמורים להיות הכי טהורים שיש, שיודעים שצריך להיות שוויון בפני החוק, באים ומודיעים שביועץ המשפטי לממשלה, לפחות ככה על פי פרסומים, אני לא הייתי בדיון, אבל לפחות על פי פרסומים, אומר שבקשו, אמרה נציגת המשטרה, אנחה אותם לא למצות את הדין עם כאן, המפגינים. זה עזוי, עזוי. אם זה לא פוץ', אין פוץ'. כאן יש משהו חשוב אין להגיד. כזה פוץ'. אני רוצה להסב פה את תשומת לב הצופים. איך בכלל הגענו למצב שהיועץ המשפטי לממשלה מנחה את המשטרה לא למצות את הדין? אנחנו כאילו התרגלנו לזה. מאיפה זה בא בדיוק? זה בא מזה שיושבים שם חבורה של דגים שלא פיתרו אותו כבר לפני כמה שנים. רגע, שנייה, רגע, אתה יודע מה, לפיתורים אני גם מתייחס. אבל אני, כשואל אני מתייחס לפיתורים כל הזמן. אבל צריך להבין, זה עוד הרבה קודם. זה בדיוק הסמכויות שהפרקליטות גנבה מהממשלה במשך שנים.
בדיוק על זה כתב אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, את המכתב ליועץ המשפטי לממשלה, ואמר לו, תגיד, תקשיב אדוני, מאיפה בדיוק הבאת, לקחת את הסמכות להורות למשטרה אם לחקור בכלל מישהו שמסית? מאיפה לקחת את הסמכות הזו? והיועץ המשפטי לממשלה אפילו לא ישיב לו, בכל מיני התפתלויות, עד היום אחרי שלושה מכתבים לא קיבלנו תשובה, אז אני אומר לכם, אין סמכות כזו, זו סמכות גנובה. ליועץ המשפטי לממשלה אין שום סמכות להורות למשטרה לא למצות הדין. המשטרה, ברגע שיש מבוצעת אווירה, היא צריכה לבצע חקירה, נכון? אתה יודע את זה. לכן, זה הדבר החמור הראשון. עכשיו, עוד דבר שני, אני קראתי שמישהו, אפרופו, אמר שהשופטים ידמו ממה שנציגת המשטרה אמרה, נציגת המשטרה אמרה. בדיון על, על אותה הפלאה שאתה מדבר עליה. איזה נדמו? הדבר היחיד שהם נדמו, שהיא אמרה את זה בקול והקליטו אותה. כי אלו הם עומדים מאחורי זה, צריך להבין. שופטי בגץ הם אלה שמכוונים את היועץ המשפטי לממשלה. כשהשר לביטחון פנים, אוחנה, ישב עם שכנים ואמר להם, אתם יכולים להגיש בגץ, הציע להם ככה על פי פרסומים, להגיש בגץ, מה התקשורת? מה ערוצי התקשורת עשו? השר אוחנה משדל שכנים להגיש בגץ. הוא מתערב, הוא מבקש. הוא ידע, הוא הבין שהיועץ המשפטי לממשלה כנראה אינך שלא למצות את הדין. ולכן, אם אתם זוכרים את אותה הקלטה, את אותה שיחה עם מפקד מחוז ירושלים, שבו הוא שאל מה עושים לגבי, מה האכיפה לגבי המפגינים בירושלים, גם לגבי המסכות וגם לגבי ההפגנה עצמה. הוא כנראה הבין שהיועץ המשפטי לממשלה נתן הנחיה כזו, ולכן הוא עמד ושתבין, כשהוא בא, ושהוא, הוא השר לביטחון פנים, שהוא מתווה המדיניות, הוא מתפקידו מהחוק מתווה המדיניות, בא ואמר איך, הוא בא ואמר איך אתם אוכפים, רק איך, מה אתם עושים, איזה תקשורת עשו, וכשהיועץ המשפטי לממשלה אומרת נציגת המשטרה, הנחה לא למצות את הדין, משמע להפלות בין אלו שמפגינים כנגד ראש הממשלה נתניהו, לבין האחרים שמפגינים בכל נושא אחר, שקד ממה. עכשיו, אפרופו, פה יש משהו נורא חשוב אגב. אותה עתירה שיורם שפטל הגיש, בשם רן קרמי בוזגלו, הוא הגיש עתירה נורא פשוטה, יש פסיקה של בגץ משנת 94. שבגץ תקבל את החלטה של עצמו. נכון, שקובעת איך עושים הפגנה מול ראש הממשלה רבין. 9:30 בערב. נכון, בדיוק. 500 איש. 500 איש, רמקול בזה. בקיצור, הוא הגיש... עכשיו, תראה את CSM, אני רוצה שהצופים יקשיבו עכשיו טוב-טוב, כי עכשיו הם יבינו משהו נורא חשוב. העתירה הוגשה נגד השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה. מה הייתה תגובת השר אוחנה? הוא הסכים לעתירה. והנה כתוב שהמדינה מתנגדת לעתירה ורוצה להסיר אותה. עכשיו, איך זה יכול להיות? השר לביטחון פנים הוא המדינה. אז איך המדינה מתנגדת? אז עכשיו צופים, תקשיבו טוב-טוב. זה בדיוק הנקודה, והגענו פה לפואנטה. השר לביטחון פנים וראש הממשלה הם כבר מזמן לא המדינה. מערכת המשפט גנבה את המדינה, ומערכת המשפט קבע, זה אהרון ברק, החבר שלנו, הוא קבע שבעצם היועץ המשפטי לממשלה הוא הבן אדם שמשיב לעתירות. הוא המדינה. הוא הסמכות. כלומר, בגץ... הוא לא יועץ, הוא הקובע. הוא הקובע. הוא הפוקד. זאת אומרת, יועץ לעצמו. בדיוק לעצמו. זה כמו שאני עורך דין, אני עורך דין אלון, ואביך היה עורך דין, אנחנו מייצגים אנשים, הלקוח משלם לי כסף, פתאום הלקוח שלי אומר, תקשיב, תתפשר. אני אומר לו, אתה לא מתפשר. אני עכשיו קובע בתיק, אתה שב בשקט, אל תדבר. אני עכשיו בנהל את התיק. זה מה שקורה פה. העורך דין נהיה הבוס. ומאיפה זה בא? אין דבר כזה בכל העולם כולו צופים. תקשיבו טוב, יש את זה רק בישראל, וזה רק המצאה של אהרון ברק. זו ההפיכה. ודרך אגב, חשוב אגב לציין, שההפיכה הזו בוצעה בשקר. אהרון ברק ויצחק זמיר, שני אלה, שיקרו לגבי מה שקבע ועדת הגרנט בזמון לגבי תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, ועל אותו שקר שזה דבר ידוע, יש ספרים על זה. הם בנו טילי טילים, והגענו לפה. לא, והוא הגדיל לעשות ואמר שלא ניתן לייצג באופן פרטי את ראש הממשלה עם היועץ המשפטי. רגע לפני הפסקה, קצת תגובות חייבים. רות כביר כותבת, חייבים להפגין נגד מנדלבליט. שקופת שרצים נמצאת על ראשו, ויוסי אוחיון כותב, השרה מירי רגב, תעצור את גביית הכסף לרשות השידור דרך משרד התחבורה. בוא נראה, זה צריך לבוא בהחלטת ממשלה. התקשורת גם. החלטת ממשלה, זה דרך משרד התחבורה גבייה. אושרת כותבת, רק מהם יבוא, תבוא המהפכה בבגץ, מה הקור, עוד ככה, איך הוא לקח לעצמו כל כך הרבה סמכויות? טובה מורגנשטיין כותבת עם שאלה, שואלת וגם עונה בהמשך, כי לא התנגדו לו, וכי בגץ תומך בו בכל כוחו. יש עוד המון המון תגובות, מה שנספיק אחרי הפסקה, ועוד נושאים מעניינים, מיד, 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 חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, מחצית התוכנית כבר מאחורינו, שאול סעיד כותב, אני לא מבין
איזה ניגוד עניינים יש לנתניהו, הוא נחקר, מונו השופטים למשפטו, הוא נאשם, נקבעו סדרי המשפט, איזה ניגוד עניינים יש לו. טוב, אתמול עורך דין שפטל התייחס בעריכות לנושא הזה, ואם כבר אנחנו מזכירים את הנושא של ניגוד העניינים, הערב הגיש עורך דין יורם שפטל תלונה במשטרה נגד מנדלבליט, נגד היועמ"ש אביחי מנדלבליט, תחת תלונה של ניגוד עניינים, מרמה והפרת אמונים. זה בעצם הסיפור הזה. אני אקריא לכם רק את הקטע הראשון של התלונה, שתבינו על מה מדובר. עכשיו, לפני שאני מקריא זה, אתה יודע, אני כבר לא כל כך מתפלא שערוצי שמאל לא מדווחים על 3,000 מי שמפגינים, זה לא מעניין אותם, גם התאגיד עצמו צריך לדווח לאלה שמעסיקים אותו. הם מעסיקים את התאגיד, הם משלמים לו את המשכורת, והוא לא מדווח אפילו עליהם. הם לא רוצים לדווח, גם 100,000 לא מדווח. וגם על התלונה הזאת כמובן, שלא ידווחו בשום מקום, תלונה נגד יועמ"ש, תראו לכם את התלונה נגד נתניהו, לא היו עושים רעש. זו אג'נדה, ועל הפרסום שלנו בעניין של בן ארי, אבל מה? כשהכלבה קאיה לא אספו אחריה את הכלב, לא אספו אחריה, סליחה, את הצועה, איזה פתיחת מהדורות. טוב, ככה, התלונה של שפטל, שהוא הגיש אותה גם בצורה מסודרת, עם מכתב, לא צריך שוטר שירשום, הכל בא מסודר. סליחה, הכותרת תלונה נגד היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, היועמ"ש, מרמה והפרת אמונים, עבירה על סעיף 284. אני אקרא רק את השורה הראשונה, כי זה ממצא את הכל. בדוח שפרסם לאחרונה, נציב תלונות הציבור על מייצגי, המדינה בערכאות, השופט בדימוס דוד רוזן, קבע הנציב חד משמעית כי היועמ"ש פנה אל כפיפו, פרקליט המדינה דאז שי ניצן, בבקשה כי החליט על סגירת תיק החקירה נגדו, בעילה של חוסר אשמה. הוא מדבר כאן על ניגוד העניינים, על כל הדברים המטורפים האלה מסביב, איך שהוא ניסה בעצם... זה הכי טוב, והוא זה שמדבר על ניגוד העניינים. אין עוד מה להוסיף, תקשיב, זה הכי... ניגוד עניינים, תראו, מרמה והפרת אמונים, זו עבירה פלילית שהיא במילים אחרות ניגוד עניינים. עכשיו, הפסיקה קבעה שיש ניגודי עניינים שהם לא מגיעים למרמה והפרת אמונים, כשזה רחוק. אבל במקרה הזה, אתה חשוד, אתה... פונה לכפוף אליך, ואומר לו, תראה, אני רוצה, לא חשוב, סליחה, נסגר כנגדך תיק, אני רוצה שבבקשה תשנה לי את עילת סגירת התיק לבן אדם שהוא כפוף, כפוף אליך, אתה אומר לו, אני רוצה, ובלי בושה, מכתב פשוט, לפרקליט המדינה, שחור על גבי לבן, אפילו לא היה איזשהו, אני יודע מה, איזושהי מחשבה לפנות, או להגיד לפרקליט המדינה, תראה, תשמע, אתה אציל את הסמכות שלך למישהו שלא מכיר אותי, לא מישהו שאני יושב איתו בישיבות, לא מישהו שיכול להיות מושפע מהעמדה שלי. הוא פונה ישירות לפרקליט המדינה, למי שכפוף עליו, ואומר לו, תשנה את עילת הסגירה. הרי למה, מה קרה? הרי כולם יודעים שמנדלבליט, הרי רוצה להתמנות לשופט בית משפט העליון, וכשיש לך תיק שנסגר, בעילה שלא בחוסר אשמה, אוקיי, זאת אומרת שהעילה היא חוסר ראיות או חוסר עניין לציבור, במקרה שלו זה חוסר ראיות אם אני לא טועה, או תיק מבט בעניין שלו, הוא לא יכול להתמנות. מה שבמילים אחרות אומר לו, תראה, אני צריך ממך טובה, תסגור לי בחוסר אשמה, כדי שאני אוכל להתקדם ולהיות בבית משפט העליון. פשוט עזוי, זו שחיתות. אגב, גם נגד שי ניצן היה צריך להגיד תודה, שלא דיווח על זה. נכון, נכון, גם. נכון, אותו דבר. אגב, סתם יש לי שאלה, באמת, יש לי שאלה. נתניהו, לצורך העניין, היה פונה לשר אמיר אוחנה, אמר לו, תשמע, תעשה טובה, תסגור לי את התיקים. אתה יודע מה היה פה? אתה יודע מה היה הולך פה? סיציליה. מה היה הולך פה? זה היה טירוף. באטרף מטורף. סיציליה, מאפיה, מאפיה. הם מצחיקים, נכון? אבל תחשוב על זה. זה מה שעשה היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו, בינינו, כולנו יודעים. מה יעשו, רגע, מה יעשו עם התלונה הזו? כלום, היא מגיעה, הרי מי שמחליט, לא, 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 ההליך הוא מאוד פשוט, המשטרה מעבירה את זה לפרקליטות, נכון? ליועמ"ש, עוד ניגוד עניינים, עוד ניגוד עניינים, לא יכולה להעביר לו, אם המשטרה, רגע, אם המשטרה תעביר את התיק הזה ליועמ"ש, זה עוד ניגוד עניינים, נכון, לא לפני שהוא נוגע, עצם העברה. יש שם אחד, שנייה, יש שם אחד עם הגריסה, כן? קוראים לו מרמי למברגר, הוא גם המשנה אגב, הוא גם כפוף. למנדלבליט, הוא אגב גורס את התיקים, אוקיי? דרך אגב, אני יכול להגיד לך, אני דיברתי עם אבי וייס בנושא הזה, שהוא מגיש תלונות גם על פרקליטות, וזה מגיע למרמי למברגר. אתה יודע מה הוא סיפר לי? הוא איש מחשבים ממש מנוס, ממש מומחה. הוא יודע, כן, הוא יודע מי זה יוצא. אז מה הוא עשה? תקשיב, אתה לא תאמין. הוא אומר לי, אני עשיתי מין קובץ כזה,
שאני יכול לראות אם פתחו אותו כדי לקרוא את התלונה. והוא שלח את זה. תקשיב, הוא מקבל מכתב, סגירה עם אמי למברגר, בלי שהוא נכנס בכלל לקרוא את החומר של התלונה. הוא רם ממי זה הגיע? כן, מחכים כמה זמן, נחשבו השבועיים, הם סוגרים את התיק. ודרך אגב, עוד דבר חשוב מאוד, אתה יודע, אתה עורך דין פלילי, יש עניין של התיישנות. אלו ברגע שהם לא חוקרים, יש התיישנות. עכשיו, מה זה חקירה? אפילו אם שואלים את הבן אדם שאלה. אתם גם לא שואלים שאלה, תקשיב. הם סוגרים בלי שאלה. אנחנו אומרים את זה בחצי חיוך, אבל מה שסיפרת עכשיו על אבי וייס, זה חתיכת עבריינות. נכון. איך מטפלים בדבר הזה? איך מטפלים בדבר הזה, חברים? תקשיב, כל זמן שיש מקריה, יש פתרון מדהים לטפל בזה, ואני אומר לך. השופט רוזן לשעבר שמונה לנציב תלונות על מייצגי מטעם המדינה, צריך לתת לו, חברי הכנסת צריכים לעשות שינוי בסמכויות שלו. הרי הפרקליטות... והוא ילך נגד מנדלבליט. שנייה. הפרקליטות... מקורבים, אתם אפילו לא יודעים. לא, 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 בוא, אז אתה טועה, אתה טועה. אני אסביר לך למה, אני גם מכיר את השופט רוזן, אני מכיר אותו, והוא אאוטסיידר לחלוטין. לחלוטין. אין לו סמכות. שנייה. ספיק. הוא היה צודר לחלוטין מאנשי המשפט ומאנשי בית משפט העליון. ואם היו משנים את הסמכות, הרי אם אתם זוכרים, הייתה פה מלחמה אדירה של הפרקליטות בראשות שי ניצן לא לתת לו סמכויות. שיש לו סמכויות ובלי שיניים. ואתם רואים לאט לאט הסנוניות שגם זה שיש לו סמכויות בלי, ממש סמכויות מעטות, אתם מתחילים לראות החלטות שלו, אתם מתחילים לראות החלטות שהוא מוציא כנגד אנשי פרקליטות, אני אומר לך גם כנגד פרקליטים שמייצגים בר אם יתנו לו, אם חברי הכנסת יעשו שינוי בחוק ויתנו לו סמכויות, הוא אאוטסיידר לחלוטין, הוא בתור נציב על מייצגי ערכאות המדינה. איך יעשו שינוי אבל? בחיקוק. החיקוק, ומי יושב מעל החיקוקים? הוא לא מדבר על מחר. בגץ יושב שם. לא מדבר. תגיד סליחה, רגע. לא, לא. אילן, אני מדבר על שינוי. לא שינוי שיעשה מחר. לא יכול לעשות בממשלת האחדות הזו, זה ממשלת שיתוק. לא יעשו שום שינוי, אני אומר לך. שום שינוי. כן, אבל צריך... עכשיו, שנייה. צריכים לעשות את... אם אנחנו רוצים לעשות באמת שינוי, ולהתחיל לעיין מלשון אין את כל הגועל נפש הזה שבו סוגרים תיקים ולא מי עושה, ולא מה עושה אלא מי עושה, צריך לעשות שינוי במובן הזה של נציב התלונות על מייצגי ערכאות, אגב, יהיה לו גם סמכות שיפוטית, אגב, הוא יהיה גם אחראי, בניגוד לנציב תלונות, בניגוד לנציב קבילות שופטים, שהוא ישב לפני חצי שנה עם השופטת חיות באותו לשכה, ישב איתה ועכשיו הוא צריך להחליט אם היה ניגוד עניינים או לא, ייתנו לו את הסמכות והדברים האלו יעשו. פספס. יש רק דבר אחד קטן שאתה פספס. תקשיב, אתה צריך לזכור שמוקד הכוח המרכזי במדינה זה בגץ. אוקיי? בגץ שולט ללא מצרים הפרקליטות, הוא שולט בכל הרשויות אחרות, הוא שולט גם בנציב הזה. ולכן כל ניסיון לחוקק חוק, תתחיל מיד מקהלה תקשורתית של הערוצים האלה שמגינים על בגץ, חברי הכנסת של מפלגות בגץ, בגץ עצמו, היועץ המשפטי, כל המקהלה שאנחנו שומעים כל פעם, שכל פעם מישהו רוצה אותו שינוי הכי קטן. אתם זוכרים שפעם ניסו למשל, בסך הכל לפצל את תפקיד היועמ"ש ותובע הכללי? אי אפשר לעשות את זה. למה? כי מיד התחיל המקהלה הזו. כל המטרה שלנו עכשיו, בתוכנית הזו, בכל הדברים עכשיו שהרבה מאוד אנשים עכשיו עושים ומשתתפים בהם, היא להעיר את העם. אם העם, אם הצופים שלנו, אם העם לא יתעורר, וחשוב מאוד סוף סוף להסיר פעם אחת צופית, מבחינתי ממש למרק את זה, עם אקונומיקה, את כל השרידים של הכבוד למערכת המשפט. מספיק כבר לתת להם כבוד. האנשים האלה, צריך להבין, הם אנשים שהשתלטו, לקחו את השלטון בכוח, אין שום בסיס לדבר הזה. צריך לטפל בהם באמצעות חקיקה יסודית מאוד, וצריך להפסיק להקשיב לערוצי התקשורת האלה, לשלושת הערוצים שדיברנו עליהם, לרשת ב', לגלי צהל, לכל הבחינים האלה. אנחנו נעשה פה שינוי. עכשיו, אם לחץ מהציבור, אביחי, כל מה שאתה אומר זה נכון. אז נוכל לעשות את השינויים שאתה אומר וכו'. הבעיה שאין זעם ציבורי. זה 61 אנחנו, כאלו. כן, אבל אנחנו צריכים... לא מספיקים 61, כי רבים, אגב, מחברי הכנסת שדע לך, יש להם תיקים בפרקליטות. יש אנשים שמפחדים מהפרקליטות, מה אתה חושב? בוא תנסה עכשיו להצביע, אתה פתאום תראה שזה אצבע אחת מתוך ה-61, יגידו שהוא לא רוצה לתמוך. דרך אגב, יש גם ליכודניקים חדשים, שנייה. יש ליכודניקים חדשים בליכוד, זה חבורה של אנשים שהולכת ושולטת על חברי הכנסת, שחלק מחברי הכנסת בליכוד, ומוודאה שהם לא יפגעו בשלטון של בגץ. אנחנו, עוד פעם, אני אמרתי את זה כמו כבר כמה פעמים, אנחנו נצטרך לתאר, פשוט לתאר, את השורות של הימין, מכל האנשים שתומכים בבגץ, בעקיפין או במישרין.
עד שלא נקבל 61 ידיים של אנשים מטורפים, שכל המטרה שלהם זה להציל את המדינה מהם, זה לא יקרה. לא, הגיוניים. לא, הגיוניים. לא צריכים להיות מטורפים, הגיוניים. הכוונה מוטרפים, אני אגיד אפילו. אתה יודע, אתה יודע למה אני מתכוון, זה ברור, בטח שהם לא מטורפים. אוקיי, רק אז זה יכול לקרות. כל מה שאתה אומר זה נכון. אנחנו צריכים גם לחוקק את החוקים הנכונים, אבל אנחנו חייבים את העוצמה של הציבור. אם הציבור לא יתעורר, אם הציבור לא ילחץ על חברי הכנסת, לא יזעם על מערכת המשפט, לא יזעם על בגץ, לא יפסיק להאריך את שופטי הבגץ, תפסיקו להאריך אותם, אז מה אם יש להם גלימות? אז מה? בתור שופטים, שופט בית משפט שלום, עליון, תנו לו כבוד רק באולם, זה בסדר. הוא לא פוליטיקאי, הוא לא השליט במדינה הזו, הוא לא המנהיג פה. שהוא מנסה לעשות את זה, אל תיתנו לו שום כבוד. זה כל הסיפור. אנחנו מסכימים בזה שהפתרון הוא בסוף פתרון חקיקתי. ברור, אין ספק לחלוטין. פתרון חקיקתי, ומשם מתחילים חברי כנסת, אבל בסופו של יום, בממשלה פריטטית, בממשלת האחדות, במרכאות כפולות, לא יכול לקרות. לא יכול לקרות שום דבר. נכון. זה ממשלת שיתוק, אי אפשר לעשות שום שינוי, לא במערכת המשפט, לא במשטרה, בשום מקום. ולכן אני מאוד מקווה. כי המטרה, למשל, של השר, שר המשפטים, אני לא יודע איך הוא שר משפטים, אין לו קשר בינו לבין משפטים, השר ניסנקורן. הוא שומר על אין לו שום קשר, אין לו ידע, הוא יותר לשיטתי יושב ראש ועד עובדי משרד המשפטים, הוא כנראה שכח שהוא עבר להיות שר משפטים, הוא חושב שהוא עדיין איזשהו יושב ראש ועד. טוב, לא מייצג את העמדה של כחול לבן. אין לו מושג בהליכים משפטיים. אבל לפחי זה לא נובע במקומו, מאחר שאין לו שום מידע, אין לו שום מושג בהליכים משפטיים, אומר לעצמי, תראה, מכיוון שאני לא רוצה לבייש את עצמי, אני שם את המפתחות והולך. Okay. לא לבייש, okay. אם okay. יש לך טיפה, טיפה, אם אתה יכול להסתכל, לקום בבוקר ולהסתכל על עצמך במראה, ולהבין שאתה יושב על כיסא שאין לך מושג וחצי מושג, מה אתה עושה? שים את המפתחות, אתה רק עושה בושות. כן, שים את המפתחות, אתה רק עושה בושות. מילה על נושא של אליאת בן ארי, כל הסיפור הזה. תראה, קודם כל... יהיו התפתחויות בימים הקרובים, אבל אני, בוא... אני אומר משהו, כן. אני אומר משהו לגבי הסיפור של יד בן ארי. יש כל הזמן ניסיונות להכשיר את אותם עבירות שאין ספק שהיא ביצעה. העבירות הן לא רק בתחום הבנייה, חשוב להבין. העבירות הן גם בעבירות על תקנון העמותה. אותו בית בראש העין, אותו בית שהושג בעצם מסגרת עמותה ומחיר מופחת, נבע מזה שרצו שנותנים את זה רק לאנשים שאמורים לגור בבית. כך לפי מסמכי העמותה. ברגע שהגברת בן ארי הצטרפה לאותה עמותה וקיבלה בית להשקעה, ועכשיו היא מזכירה אותו ועוד מפצלת אותו, היא עשתה פה מספר עבירות, לא רק עבירות מתחום הבנייה, היא עשתה גם עבירות של קבלה דבר במרמה, נכון? אין ויכוח, הפרת אמונים, כל מה שהיא מאשימה את נתניהו עוד הרבה יותר גרוע. עכשיו וגם היא יכולה להגיע לרישום כוזב במסמכי תאגיד, אם נכנסו אותה, אז צריך לבדוק את כל הדברים האלה לעומק. אבל הנקודה המרכזית היא, ואנחנו יודע שאתה ויכוח איתי בועז בנקודה הזו, אבל אני חוזר ואומר את הדבר הזה, אני לא חושב שזה בכלל רלוונטי אם היא תכשיר את החריגות או אם עיריית ראש העין תוותר לה. זה פשוט לא משנה. ברגע שהיא עשתה את העבירות האלה ואין ספק שהיא עשתה, היא לא יכולה להישאר עוד 3 דקות בתפקיד שלה. יותר מזה, כל האנשים בצמרת הפרקליטות שמגבים אותה צריכים ללכת איתה ביחד הביתה. מדובר לדעתי כמו למשל לצורך העין בגנב, כן? מישהו שגנב, ואחרי זה נותנים לו להחזיר את הכסף. רגע, יש לי שאלה, הוא נהיה פחות גנב מזה? לא, מישהו יקבל את הרעיון, רגע, מישהו יקבל את הרעיון שבגלל שהחזרת את הכסף אתה כבר לא גנב? היא גנבת, סליחה מבחינתי, והיא צריכה לפנות את התפקיד, ואני אומר, כל צמרת הפרקליטות צריכה ללכת ביחד. טוב, יאללה, די. אין לי, אחר כך. אין הכותבת, לא צריך 61 אצבעות, יש סמכויות לנבחרי הציבור בחוק יסוד הכנסת, ותקנון הכנסת לזמן פקידים, לחייב אותם לבוא, כולל את השר הממונה או בידיעתו, ולדרוש מהם תשובות בוועדות הכנסת הרלוונטיות. אפשר לחייב אותם למסור מידע במלואו. מי שמכיר אותה יודע שהיא גם צודקת בכל מה שהיא כותבת ואומרת. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, החלק האחרון של התוכנית. המחאה ליד התאגיד נמשכת, וטוב שהיא נמשכת, וצריך שהיא תימשך עד שתיסגר המפלצת ההזויה הזאת, גנבת הכספים, המפלצת הזאת שחודרת לכיס, פוגעת בכל יהודי באשר הוא, פוגעת בישראל ועל חשבון כולנו. את המפלצת הזאת צריך לחסל, לסגור, סיכול ממוקד, להוריד אותה מיד מהמפה. אין הגדרה אחרת. אין הגדרה אחרת לדבר הזה, פשוט להוריד וממזמן. להוריד וממזמן, אחרת נבחרי הציבור, אתם יכולים ללכת הביתה. תראה, אני רציתי להגיד, אני ממש חשוב לי להעביר, לפני מה שאילן אמר, לפני הפרסומות, צריך להבין שב-90%, 80% מפסקי הדין בעבירות תכנון ובנייה, רושם השופט כך, צו ההריסה, למשל, אם יש איזושהי בנייה לא חוקית, אלא אם יוכשר
עד למתן צו הריסה, נגיד השופט נותן צו הריסה לעוד שנה, והוא אומר, בשנה הזו יש אפשרות לנאשם להכשיר, אבל זה לא מעיין את העובדה שהגישו כבר כתב אישום נגד אותו אדם. זאת אומרת, אם הכשרת אחרי שביצעת את העבירה, זה לא אומר שלא ביצעת את העבירה, ואתה צריך לעבור את כל ההליך של כתב אישום, להיות מורשע בהליך פלילי, כמו כל אחד אחר. זה שמכשירים את זה בדיעבד, זה לא אומר שלא ניתן להגיש כתב אישום, וככה צריך לעשות בעניין של בן ארי. כי בן ארי בזמן ביצוע העבירה, לא יכלה לעשות את מה שהיא עשתה מבחינת חוק תכנון ובנייה, צריך להגיש נגדה כתב אישום. אם היא יכולה אחר כך להכשיר, וועדת התכנון ובנייה תכשיר, שתכשיר לה. אבל כתב אישום כמו כולם, שתעמוד כמו כולם. גם התכשיר לא מתקבל. לא, אם ועדת תכנון ובנייה אומרת שאפשר להכשיר, שיכשירו, אבל היא צריכה לעמוד לדין. למה לאחרים לא ולכן? נכון, בוא סתומק. מה זאת אומרת? היא הראשונה שלה לא מכשירים, אחרי שיכשירו. לא, אני לא אומר שלאחרים לא צריך. מי שאחת כמוה שביצע, זה כמו ששוטר יתפוס אותך על אדום, והוא נסע גם באדום אחריך. לא, בוא, אז מה שאני אומר זה שהיא צריכה לעמוד לדין בכל מצב. אם ועדת תכנון ובנייה יכשירו לה לאחר מכן, שיכשירו, אבל תעמוד לדין כמו כולם. חבר'ה, שניכם צודקים. ודרך אגב, היא לא צריכה לקבל לכתב אישום אחד, היא צריכה לקבל גם לנושא של העמותה, קבלת דבר במרמה, ועוד דבר. שימו לב, כל הזמן איך קוראים לנתניהו? איך השמאל אוהב לקרוא לנתניהו בהפגנות? הנאשם, הם מצאו מילה, הם התאהבו בה. עכשיו, מה זה הנאשם מבלפור? למה הוא נהיה הנאשם מבלפור? כי חבורת המושחתים, הפרקליטות, תסלחו לי, החליטו להדביק לו את הכתב אישום הזוי הזה. אז מרגע זה הדביקו לו תווית. עכשיו, היא צריכה להיות הנאשמת. מהפרקליטות, כן? לא רק היא. אבל לא, היא, לא רק היא. במנדלבליט צריך להיות, יש, לא חסר. אני גם מת לקרוא להם הנאשמים. רגע, שנייה, אני מת לקרוא להם הנאשמים, אבל למה זה לא יקרה? כי מי מחליט להגיש את כתבי האישום? הם מחליטים. לכן לא נזכה לקרוא להם הנאשמים, כי הם המושחתים שמונים את האשמה הזאת. על נתניה אפשר להגיד הנאשם מבלפור, עליה אפשר להגיד או הנאשמת מראש העין, או הנאשמת מחירות. יש הרבה. אריק רודריק כותב, בוא, אז איך תקרא בקלופס, אתה ישן. אז מה אם כתוב? אז מה אם כתוב? תקראו את המכרז, אנחנו מכירים בדיוק את מה שכתוב נכון. במכרז, הסיפור הזה פורסם, רל סגל גם היום עוד פמפם את זה שוב, הראה את זה שוב, חנוך עוז כתב בעניין הזה, כתב גם לגלובס, אבל תשמעו, יכול להיות שמישהו נתן להם ציטוט, אז הם הולכים לפי ציטוט, גם אני פניתי, אני מחכה לתגובה ולראות מה קורה, אנחנו מן הסתם נביא את זה מחר, אנחנו פנינו גם למנהל מקרקעי ישראל, פנינו גם למועצה אזורית לב השרון, בנושא של יד בן ארי, גם בנושא של חירות, מושב חירות, ששם אני אומר לכם, חברים, עבירות הבנייה קשות הרבה יותר מראש העין. בועזל, אתה צריך לזכור משהו. קשות הרבה יותר מראש העין, יש שם תוספת בנייה, יש שם הערות של פקח שגם אמר, לא פקח שבא ובדק אחר כך, אלא פקח שבא וכתב, פה להסיר, פה לסדר, 16 שנה עגבניות. יש לי רק אני רוצה לשפוך טיפה מים קרים. וזה שצריך לזכור, שכל מי שיגיב לך, ברמי, ברשות מקרקעי ישראל, בוועדה, בלב השרות. מי זה אנשים שיגיבו? רגע, מי זה אנשים שיגיבו? זה יועמ"שים כאלה. עכשיו, מי זה יועמ"שים האלה? צריך להבין. הם כפופים. כולם כפופים, בסופו של דבר, ידידי היקר, למנדלבליט. אני לא אכפת לי, יקשיבו עכשיו, אני יודע שעוקבים אחרינו, רוצים לראות מה אנחנו אומרים, גם את ליד בן ארי וגם בלב השרון. אם לב השרון יוציאו אותך, אנחנו נלך על הראש של לב השרון. הכל בסדר, הם צריכים למלא תפקידם. בדיוק. למלא תפקידם, אם 16 שנה הפקח שם סימן, ואם במחלקת ההנדסה בלב השרון אומרים לנו בהקלטה, מוקלט שהיא ביצעה עבירה ושאלנו למה לא אכפתם, ולמה לא באתם לבדוק 16 שנה, ועונים לנו, אין לנו תשובה, לא יודעים, מחלקת ההנדסה. עלמת עין, זו גם עבירה. גם זה גם עבירה. אז אם בלב השרון לא ילכו ויטפלו בנושא של לב ארי, יטפלו בלב השרון. לא יצאו מזה, מישהו לא יצא שם נקי. אנחנו לא נוותר בעניין הזה. נכון. לא נוותר. רק צריך לזכור דבר אחד. כמו שמנדלבליט השיב לעתירה ואמר שהוא המדינה, הרבה פעמים אני רואה ציטוטים בעיתונים שאומרים, רשות מקרקעי ישראל אומרת משהו, או הוועדה אומרת משהו. אתה מסתכל טוב, אתה רואה שהיועץ המשפטי של הוועדה, או של רשות מקרקעי ישראל, הוא שאמר. אז בוא נבדיל רגע. היועצים המשפטיים, כשהם אומרים, הם אומרים מה שליד בן ארי אומרת. אנחנו צריכים לשמוע מה שאומר חנוך עוז, למשל. הוא למעשה הרשות האמיתית. הוא לא תחת המרות שלהם. אלה אנשים האמיתיים. ליועמ"שים, אני לא מאמין למילה. למילה אני לא מאמין להם. כולם מנסים לחפף את זה ולטייח את זה. כן, אגב, ויקטור שרבית מבקש לתקן אותי שבחוק רשום שוטר יכול לעבור על אדום, על מנת לתפוס אותך ולתת לך דוח. בסדר, העיקרון מובן, כולם מבינים את העיקרון. בוא נגיד שאם שוטר תפס אותי והוא יצא בדיוק מהכלא אחרי שהוא היה באיזה עבירה. לא קיים, אבל
האמת שאתה כבר לא יודע מה קיים ופה ומה לא קיים, אבל זה, הנושא הזה מובן, אנשים מבינים את הנושא הזה, והדבר שאני הכי אוהב זה שקוראים לי שופר. אין כמו שופר. שופר? אתה שופר? אתה ממש לא שופר. לא, זה טוב, אני אוהב להיות שופר. אתה יודע מה התפקיד של שופר? שופר זה דבר נקי. התפקיד של שופר, קודם כל שופר חייב להיות קשה. נתחיל מזה. כן, בסדר. שתיים, התפקיד שלו זה להעיר. להעיר, הרי מה התפקיד של שופר? זה שופר, זה להעיר. אני שמח שאני שופר. אבל אתה לא שופר. אתה מעיר את הדברים. תן להם, אני רוצה להיות שופר. שופר זה גליקמן, ברוך קרא, גיא פלג, אלה השופרות של הפרקליטות. אגב, אני לא מבין מה הבעיה כשאומרים לבן אדם שופר. בוא, אני... לא, וזה בדיוק מה שאמרתי, אין לי שום בעיה. מה הבעיה עם זה שאתה אומר לבן אדם אתה שופר? גיא פלג זה לא בעיה? ואיך קוראים לו? לא, מה הבעיה? ואביאל ליקמן זה לא בעיה? הקונוטציה שנתנו לשופר. הם לא חושבים לבד. חבר'ה, אתם עושים קולות של שופר, לאט לאט. תראו, בשורה התחתונה, אני לא שופר זה ידוע, כמו שהם מתכוונים. אבל באמת, אתם יודעים, אני חושב שזאת גאווה שמדביקים לי תווית שופר של ראש ממשלה. אני גאה להיות שופר של ראש ממשלת ישראל. בסדר? כן, טוב. אני לא, אבל חבל שאם הם רוצים, סבבה. אני גאה להיות שופר של ראש ממשלת ישראל, המנהיג לטעמי הגדול בעולם, בתקופה הזו שבה אנחנו חיים. לא רק לטעמך, לטעמי, לא רק לאנשים שנמצאים במדינה. מנהיג שאתה רואה איך הוא מתראיין באיחוד האמירויות, איך רואים אותו ורואים שם, ראו את זה בכל העולם הערבי. אגב, משהו קטן לגבי. שנייה, ראו את זה בכל העולם הערבי, ובכל העולם הערבי רואים רעיון עם ראש ממשלת ישראל, היא לא אומרת פלסטין, היא לא אומרת דברים כאלה, ראש ממשלת ישראל ומאחוריו דגל ישראל. מדהים. לא סגרו את הפריים, שלא יראו את הדגל כמו פעם, אתם יודעים שהיה באירוויזיון, אז היו יוצאים לפרסמות בשיר של ישראל, כי לא הייתה להם ברירה, היו צריכים לשדר. פריים מלא. עם דגל ישראל, עם ראש ממשלת ישראל, חוזרת ואומרת ראש ממשלת ישראל, רעיון ארוך, מסודר, אדם שישר אומר, זה נשמע לא כל כך טלוויזיוני, אבל ראש הממשלה מדבר באנגלית, היא פונה אליו בערבית, הוא עונה לה באנגלית, המתרגם, מיד, לציבור שיבינו את מה שאומר ראש הממשלה בנימין נתניהו. ראש הממשלה בנימין נתניהו מדבר על ארץ ישראל, על כל הדברים מסביב, על הסכמים שבוע, על עומד מדינות ערב, ויושבים להם, מאות מיליוני ערבים ברחבי העולם ורואים את הרעיון הזה. חברים, זה לא קרה פה מאז ומעולם. זה בלתי נתפס. ולא אף אחד לא יכול להגיע לזה. ושיגידו מה שרוצים, זה רק בנימין נתניהו מסוגל לעשות דבר כזה. איזה שופר סבבה אני. ואני רוצה לתת עוד זווית לזה, בועז, ברשותך. איך בכלל, מסתכלים רק על ההסכם עצמו, אבל איך בכלל הגענו למצב שהם רצו לעשות איתנו הסכם? נכון. איך הגענו לזה? קוראים לחיסול מדינת ישראל. יש לנו פשוט מדינה, וצריך להבין. בתקופה של באמת של נתניהו, המדינה הזו התחזקה והפכה למעצמה כלכלית נכון. ממדרגה ראשונה. ישראל זה מדינה מאוד חזקה ועשירה בעלת השפעה אדירה על המעצמות. זה התוצאה. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא הלך וחתם איזשהו הסכם עכשיו. זה תוצאה של העבודה שלו במשך המון המון שנים, לאיפה הוא הביא אותנו. וזה הוא עשה את זה. אז אני חושב שעל זה אין ויכוח, ואני חושב שאפילו כבר בשמאל, כך זה, אתה יודע, בחצי פה כזה, יש הרבה מאוד אנשים, אני כבר ראיתי אנשים ממש, אתה יודע, הולכים ומתחוזרים בתשובה כזו, נכון, נכון, אנחנו צריכים להודות, אי אפשר לקחת את זה ממנו. הוא הביא אותנו למצב הזה, שאנחנו כזו מעצמה. אין ספק בכלל. כשהוא התחיל לעבוד עליהם הסייבר וכל הדברים האלה, תקפו אותו, זה לא זה, זה לא תתתתתתת, שהוא הלך ודיבר באום, ובקונגרס, בכל מקום, ויראה את הפצצה האיראנית. איפה איראן, ואיפה אנחנו נקרדת קהל בעולם. זה התחיל שם. וואז, איפה שמונה שנים שהוא עמד, שוכחים פה אנשים, זה שמונה שנים שהוא עמד מול ברק אובמה, ואנשים אמרו, מה אתה עושה? כן, בידוד מדיני. בידוד מדיני. יש כותרת של השם, זיכרון 15, מבודד אותנו מדיני. בדיוק, יש להם זיכרון קצר. ששמונה שנים עומד מול נשיאות הברית. מה שנתניהו עשה, בודד מדינית, זה לא מדינה, אבל את הרשות. ואת אבו מאזן, הוא בודד אותם עוד בעולם הערבי. זה לא נתפס. אנשים לא מבינים בכלל מה קורה כאן. המשוואה השתנתה הרי כל הזמן. שתי מדינות, שלום עם אבו מאזן, שיחות השלום, קודם שיכירו בנו. בדיוק. לא צריך שיכירו, לא מכירים בהם. מדינות ערבים לא מכירים בערבים שברשות, לא מכירים בהם. אבל מי אתם בכלל? אתם כסף קטן, מה אתם מפרים לנו בדרך? אנחנו רוצים לבנות, אנחנו רוצים להיבנות, אנחנו רוצים לקבל סיוע מישראל. אתם כל הזמן עושים לנו, כמה שנים בזבזנו בגללכם? זה מה שהם אומרים הרי. כמה שנים בזבזנו בגללכם? והם נמצאים שם באיחוד, לא רק באיחוד האמירויות, כל המדינות האלה. ואחד אחרי השני, גם מעריכים את ראש הממשלה נתניהו. גם מביאים אותו, יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים איפה הוא ביקר, היה, אין לנו מושג. ותראו את העולם הערבי, מה האיש הזה עשה,
לבד, חברים, זה לבד, כולם היו נגדו. מסכים איתך. בועז. כולם נגדו, בועז, לבד. בועז, מה שמעניין את התקשורת, זה לא איך ראש הממשלה... את חלק, תקשורת השמאל, תדייק. תקשורת השמאל, כן. איך ראש הממשלה ביקר באומן. מעניין אותם למה אשת ראש הממשלה הלכה עם ראש הממשלה לביקור באומן. אתה מבין את הנבזות. תשמע, פשוט מדהים. אבל מה? כל העיתונאים ביניהם, בינם לבין עצמם, שמאל, ימין, כולנו בינינו מדברים. וואו, מתי תסיעים לדובאי, איך אנחנו נוסעים, רוצים כבר להצטרף למשלחת עם ראש הממשלה, אמיתי לגמרי. כולם כבר בודקים איזה ויזה צריך, מה צריך, איך צריך, האם אפשר ככה, והם מתקשרים גם כל אלה שנוסעים למשרד ראש הממשלה, תעזרו לנו, כי אנחנו רוצים עכשיו לנסוע, יש לנו אזרחות זרה, אבל תעזרו לנו. שזה יהיה דרכך, אדוני ראש הממשלה, דרכך. ככה הם עובדים, חברים, ככה הם עובדים. ופה הייתי רוצה, אם יש ברכה... חצי שנייה. חצי שנייה. אתה יודע מה התקווה של הפלסטינים? הרשימה המשותפת. הרשימה המשותפת מקדמת את הפוטנציאל שלהם, ומנסה להדיח את נתניהו. יחד עם אילן ציון, אביחי חג'בי, תודה רבה לשניכם, שני עורכי הדין הצמודים ומלווים אותי כאן בתוכנית הזאת, אני צריך, מה לעשות? תעשה כמנדלבליט, לא? עד כאן חברים, האולפן הפתוח, תודה לכל מי שלקח חלק, גם אחר אנחנו נהיה עם האולפן הפתוח ויתר תוכניות הערוץ, תמשיכו לעקוב, אחרינו, מבזק החדשות, המשך צפייה מהנה ולילה טוב.